בפרק הקודם המפלצת הרסה את העיר והרבה אנשים מתו כי נפלו עליהם בניינים. בפרק הזה המפלצת מתחילה לבכות כי היא מבינה שמה שהיא עשתה זה רע מאוד. המפלצת מתחרטת על מה שהיא עשתה. לזירת האירוע הגיעה סופר פשטידה. אבל זה כבר מאוחר מדי כי המפלצת כבר הרסה את הבניינים והאנשים מתו. סופר פשטידה כועס על המפלצת בגלל שהיא הרסה את העיר והוא צועק עליה. מה, אתה משוגע? למה עשית כזה דבר רע? הרבה אנשים מתו בגלל מה שעשית. תתבייש לך, זה לא בסדר. המפלצת מתביישת במעשים שלה והיא מתנצלת בפני סופר פשטידה על מה שהיא עשתה. אני ממש מצטער, בסך הכל רציתי להפיל כמה בניינים, אבל אז הבניינים נפלו על אנשים והרבה אנשים מתו בגלל זה. אתה שוכח שהיו גם אנשים בתוך הבניינים, מה שאומר שמתו אפילו יותר אנשים ממה שאתה חושב. שיט. בבקשה ממך סופר פשטידה, אני מתנצל שמתו הרבה אנשים. אני לא אעשה את זה שוב. אני למדתי את הלקח שלי וגם אני מבקש שתתחשב בעובדה שאני מפלצת חמודה. מאוחר מדי להתנצל על מעשה כה חמור. תאכל פשטידה מנוול ובפעם הבאה תחשוב לפני שאתה עושה מעשים טיפשיים. אני אמסור למשפחות ההרוגים שהייתה מפלצת חמודה.